לכל הצופים והמתקדקים שלנו, שלום מירון. שלום בן. מעניינים? אתה יודע, היה שבוע קצת לא נעים. כן, שבוע קצת עצוב, מלא התפתחויות, עבר על הספורט הישראלי שלנו. זה נכון. אבל זה הזמן לראות מה הידיעות הכי מתוקבקות של השבוע. אז ככה, במקום השלישי טבעה בטורינו, חיפה הפסידה 0-1 ליובנטוס עם 511 תגובות. במקום השני, מוקדם יותר השבוע, מוכנה ליובנטוס, 3-1 למכבי חיפה על הפועל באר שבע עם 529 תגובות. והידיעה המתוקבקת של השבוע, כן? אלם וטרגדיה, מוני פנן שם קץ לחייו בביתו בתל אביב עם 804 תגובות. מה בן, הרבה מאוד אוהדים, גם לא של מכבי תל אביב, ביקרו את המקרה הזה בכל זאת מוני פנן, דמות מאוד ידועה בעולם הספורט ב-20 השנים האחרונות. שים לב דוגמה קלאסית בדיוק לעניין הזה, קצת אחרי היוודע המקרה, אדום אש כותב, סליחה מוני, אם פגענו, הכל היה במסגרת הספורט, היריבות, אני מאחל לכל קבוצה בארץ אדם כזה, בשם אוהדי הפועל ירושלים, סליחה ומחילה, יהי זכרו ברוך. נעשה את המעבר לאכזבה קצת פחות טרגית. מכבי חיפה שוב הפסידה בליגת האלופות. כן, ונכון. כן, הפעם ליובנטוס, וכרגיל אוהדי ביתר לא נשארים חייבים. ואוהד ביתר הבא הביא אותה בתגובה, יש לי חידה, יש פרסים לפותרים. כן. מי הקבוצה היחידה בליגת האלופות עם 0 שערים ו-0 נקודות? יש לך מושג, מרון? אוי, נו. אז ככה, הפרס שלו זה בין הפותרים תוגרה לקלט את הדאבל של חיפה מהעונה שעברה, על החתום נער החידות מירושלים. נער החידות מירושלים. שים לב, יש כאן עוד אחד, עוד לפני המשחק, אוהד של חיפה החליט לשתף את הגולשים במידע קריטי במיוחד, סתכל את הטוב בכזה, לא רואה את המשחק, לא רואה את המשחק, יש לי אירוע. אני מקווה להתעדכן מ-SMS'ים של חברים ליאב. בתגובה הוא מקבל, ימחו לך כפיים, מה אכפת לנו? אדום. באמת, צודק. ויש עוד אחד, שים לב לדבר הזה, אחרי המשחק, יעקב שחר אומר לשחקנים שלו כדי להרים את המורל, ועוד שבועיים נקרא אותם ברמת גן. אבל זה לא כל כך מלחמת ירוק בבריד, שים לב מה הוא כותב, איך עוד יש לך מצב רוח, ינקלה? אני בוכה פה. אני פשוט רוצה לתת לו רק דבר אחד, שהביא לנו אחד העובדים שלנו מטורינו. זה עוזר. טוב. כנראה שלא. מרון, שאלה אחרת לגמרי, יצא לך פעם להקפיץ כדור? כן, כן. ולהקפיץ כדור קטן? גם, גם יצא לי. ולהקפיץ כדור עוד יותר קטן? כמה קטן? בוא תראה. נו, אז יצא לך להקפיץ כזה כדור? לא, כזה כדור לא יצא לי להקפיץ. תראה את התגובה מתחת. יו, מדהים! זה הוא עושה עם כדור קטן? תארו לכם מה הוא היה עושה עם גדול. תארו לכם מה הוא... נו, באמת, זה לא כל הקטע שהוא... טוב, לא משנה. טוב, אמרנו שנחזור למכבי תל אביב. אתה יודע, הם שיחקו ביורוליג נגד לובליאנה. ניצחו בצורה מרשימה, אבל האוהדים לא כל כך מרוצים בהם. תסתכל את הטוקבק הבא. זה כמו להתפלל בבית כנסת בלי יהודים. אני מכביסט שליוויתי את מכבי תל אביב גם בפיינל פור בפראג. היום אין לאוהדים למי להתחבר. אם לא משתפים ישראלים במשחק כזה נגד קבוצה פח, אז מתי כן? שישחקו עם מדים של אמריקה המלשן. אתה מבין? זה המצב. לא רוצים למי להתחבר. מירון, אני יודע שאתה חובב סקרים, נכון? נכון. אז אם יש פה עוד מישהו שחובב סקרים, אז הקטע הבא מוקדש לכם, ומין הצמח, שים לב, את הולכת להיכנס ללחץ. תנו כבוד. שלום לכולם, אני ניסו סקר. החברים מכנים אותי סקרני, בגלל שאני מאוד אוהב סקרים. בוואן החליטו לסנן אותי משום מה, אבל לא נשברתי. דפקתי למיקרופון ויצאתי בעצמי לעשות סקרים. עכשיו, תסתכלו לי בעיניים ותגידו לי אם אני סקרן או שקרן. היום בתוכנית הסקר על מכבי חיפה וביתר ירושלים, נבחרת ישראל וכינוי שמתאים לשחקן ענק. שלום, צהריים טובים אדוני, אני ניסו סקר מאתר הספורט 1. רציתי לשאול לך כמה שאלות. שאלה ראשונה, מי לדעתך תנצח במשחק בין ביתר ירושלים למכבי חיפה? מכבי חיפה? ביתר ירושלים. מכבי חיפה. ביתר ירושלים, תגיד ביתר ירושלים. ביתר ירושלים. תגיד חיפה גם. נו. So, what דעתך about מכבי חיפה ביתר ירושלים? Who win? I think it's going to be מכבי חיפה. נבחרת ישראל, תגיע קודם למונדיאל או לחלל?
חלל. לא לפה ולא לפה. לחלל. חלל. חלל. לא... עבר זמן חד. אייל ברקוביץ' מכונה הקוסם. כן, כן. אלו מזרחי הוא האווירון. כן. איזה כינוי מתאים לאייל משומר? שמיר? שאלה טובה, קונסרבטיב. אייל משומר ה... אייל משומר ה... He's a cat. שניצל. השניצל! No idea. תמציא. להלן תוצאות הסקר. מכבי חיפה ביתר ירושלים. ידעתי. נבחרת ישראל תגיע לחלל. כולם ידעו. ואין ספק שהכינוי הכי מתאים לאייל משומר הוא החתול הקונסרבטיבי. נאון, תגיד, יש לך איזה כינוי למשומר? אני צריך לחשוב על זה. קונסרבטיב. קונסרבטיב. אוקיי, מרון, זה הזמן בעצם לטוקבקים של השבוע. מה מצאת לי? שים לב, בן, שוב טוקבק על תקן לא קשור בעליל לכתבה. פשוט אין קשר. היה רעיון של פאדו קנברו לפני המשחק של חיפה נגד יובנטוס. פתאום אני מוצא את הדבר הזה. מי שמעוניין לראות את הדס מהישרדות מקבלת נבוט בראש, סתם בשביל לראות איך היא תגיב, שילחץ כחול. גל יום טוב לב. 78 לחצו כחול, אז בן, שים לב, זה נראה בערך ככה. טוב, מרון, שים לב לדבר הבא, בדיוק באותה ידיעה על פאביו קנברו, מצאתי את הסקר הגורלי הבא. Mm-hmm. אם אתם רוצים שאני אכתוב תסריט למשחק של חיפה נגד יובנטוס, okay. תלחצו כחול, ואם אתם לא רוצים, תלחצו אדום. אתם קובעים, המסע אל החלום. אגב, הוא קיבל 24 קולות כחולים, okay. עברו יומיים, ואז אני מוצא את הדבר הבא. כן, מרון, תסריט שלם של אדון המסע אל החלום. ויאמן. 361 מילים, לא פחות. אגב, ומיד אחר כך הוא מקבל את התגובה הבאה. כן. גש להסתכלות דחוף, מצבך קשה, דוקטור רוסינרו. די מתבקש. כן, די מתבקש, בן. ועוד דבר שאנחנו מבקשים, הפעם מהטוקבקיסטים שלנו, תקבקו לנו סקר שנראה לכם מעניין בשביל ניסו סקר, ואולי בקרוב גם נראה אותו כאן באחת התוכניות. אז יאללה, תנו בראש, בן, תודה רבה. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא בינתיים.